בשם השם נעשה ונצליח, פרשת שלח לך אנשים, פרשה שכבר דיברנו על כמה פעמים על העניין של השורש שין למד חט, שלח. יש לנו ארבע פרשות בתורה, ארבע סדרות בתורה, שהשורש שלהם הוא שין למד חט. וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחים בספר בראשית, בשלח פרעה את העם, כן? שלח לך אנשים ויתירו את ארץ כנען, ו... שלוש. שלושתם יש להם מכנה משותף, זה מעניין. בשלושתם, הדרך היא לכיוון ארץ ישראל. וישלח יעקב מלאכים לפניו, הוא רוצה להגיע ליצחק אביו, בדרך לארץ ישראל. ויהי בשלח פרעה את העם, ארץ עם ישראל לכיוון ארץ ישראל. ויהי שלח לך אנשים לארץ ישראל. זה המכנה המשותף. המכנה המשותף הנוסף הוא המרכזי, שבשלושתם, בשלושת הפרשות, בא עמלק, קרי עשיו, ומפריע לעם ישראל בדרך לארץ ישראל. בפרשת וישלח יעקב מלאכים, עשיו בדרך אליו. והנה עשיו אחיך בא ועמו 400 איש, כן? רוצה להפריע. לא משנה שבסוף, הוא לא מפריע, כי צדיקים זורקים הכל, מוחקים הכל. בפרשת בשלח פרעה את העם, ויבוא עמלק והלך עם ישראל ברפידים, באותה פרשה. והפרשה האחרונה זה השבת הזאת, שנקרא שלח לך אנשים, המעפילים לא מוותרים, עולים אל ראש ההר, וכתוב בעמלקי והכנעני, ויקום ויקטום עד החומה. יוצא שבשלושת הפרשות, כניסה לארץ ישראל, יש עמלק שמפריע. עמלק הוא זה שאומר, אני המסך שמפריע לכניסה לארץ ישראל. והמאבק עם עמלק זה מאבק שתלוי בברית הלשון ובברית המילה. בשתי הבריתות כתוב שהוא לקח את עורלותיהם, כתוב, ויזנב לך כל נשרים אחריך, שאז זורק עורלותיהם של ישראל כלפי מעלה ואומר בורא עולם, קח מה שמגיע לך. זה סמל שהוא היה מתנגד לעורלה. והדיבור, ידוע שהדיבור זה לשון הרע, זה היכולת של האדם לבטא את מה שיש בו, עמלק ביטא את מה שיש בו, זה שני הכוחות שיש, ולכן נשלחו מלאכים, מרגלים, מתוך העשרה, או מעבר לעשרה, עוד שניים, כלב בשבט יהודה, זה הדיבור שבא מלאה, שלאה שתקה ולא אמרה, ויהודה מודה, הדיבור וההודעה, זה כלב, ויהושע, יהושע זה ברית המילה. ברית המילה, אין לי פה את הפסוק עכשיו שאומר את זה, אבל גם שם העניין זה הדיבור והמילה, גם שם. גם בהפטרה נמצא את כלב, שהוא נשלח עוד פעם מטעם יהושע, ואת פנחס. פנחס מאיפה בא? מיוסף, אותו דבר. אז כמו שם יהושע מיוסף, כאן פנחס מיוסף, ואותו דבר כאן מכלב, וכלב מופיע בשני המקומות. זה לגבי המרגלים. טוב, עכשיו כאן, יהושע שולח שני מרגלים ליריחו, וזה פנחס וכלב. אמרנו פנחס זה משבט לוי, או כמו שאמרנו, משבט אפרים, משבט יוסף, מהצד של האבא, וכלב משבט יהודה. הם מגיעים לבית אישה זונה, רחבה זונה, כן, ושומעים ממנה אינפורמציה על מצב הרוח ביריחו. הם לא מביאים שום מידע מודיעיני, להבדיל מהמרגלים כאן של משה, שהם אומרים על הארץ והשמינה והאירועים פרי הארץ ואנשים ענקים, הם מביאים מידע מודיעיני, אבל המרגלים ביהושע לא מביאים כלום. הם אמרו, מה מספרים ליהושע? הם אמרו שהם שמעו שהשם הוביש והכל טוב ויפה, זה לא מקדם אותנו בכלל לקראת המלחמה ביריחו, שום מידע אין שם. בשביל לרגל, בשביל מה אנחנו לעשות שם. ושאלה שנייה, למה שני אנשים צדיקים הולכים לבית אישה זונה? מה קרה? כי שם אף אחד לא חושד. לא. הם מרגלים. הם רוצים למצוא, אני רוצה להניח בינתיים שהם רוצים להביא מידע מודיעיני. כן. תלכו לספר בעיירה, תלכו לסנדלר. מה בית אישה זונה? תגיד לי, מה, משם אתה רוצה להוציא מידע? דווקא יש לך מידע. אין מקיף, דיברנו על זה לפני שנתיים כשאולו זה, הזכרנו את זה. לא, אני מכיר את זה מצהר, אני לא צריך משם. בדיוק, כן, אבל לא, בואו נאמר. אבל לא מוצאים לזונה מידע מודיעיני. לא מוצאים לזונה מידע מודיעיני. עם כל הכבוד, הרב סני שיבוא אליי, הוא יספר לה מה קורה בחמל. הם משמיצים. לא, אל תן לי תשובות, אני רוצה לשמוע את השאלה. לא, התשובות תן לי, זה לא התשובות שהחז"ל מדברים. אז אתה עכשיו מוצא דבר, ואתה מנסה להגיד שזה מה שיהיה, וזה לא מה שהיה. אתה צודק שאנשים גדולים הולכים לזונות, זה ידוע. אבל בואו נראה מה בחז"ל מדובר. איך יהושע שולח שני אנשים, והם מגיעים לאישה זונה, מה פתאום, כן? עכשיו, יכול להיות שהם חיפשו חדרים שם, היה לה חדרים,
כל מה שבא רצה, הם לקחו שני חדרים, הם צדיקים, הם לא לקחו את זה בשביל לבוא אל זונות, הם לא לקחו את זה לגור, יכול להיות, כן? אבל הקונוטציה לא נעימה. ויבוא בית אישה זונה וישכבו שמה, נשמע לא טוב, אבל צדיקים לא יכול להיות שהם יעשו שמה עשים לא טובים. השאלה נשאלת פתוחה, למה דווקא אישה זונה ולמה שני אנשים הולכים לשם? בסדר, זה לא פעם ראשונה שצדיקים הולכים לזונות. איפה ראינו את זה? יהודה כתוב שואל לכם מיאל תמר, והשווה לזונה, צדיק גדול, גדול הדור, הולך לזונה. שמשון הגיבור, כתוב, וירא אישה זונה בתמנתה ויבוא אליה ויאמר לי ולאביו ולאמו, קחו לי את הילדה הזאת לאישה. שמשון שהוא משיח, משיח הולך לזונה, מה קרה? יהודה שהוא ממנו יוצא המשיח הולך לזונה. זו שאלה קשה מאוד, לא פשוט, צריך תשובה על זה. הושע, זה בכל אומר לו, הושע, קח לך אישה זונה, אשת זנונים, ותביא ממנה ילדי זנונים. אומרים זה היה בדמיון, בנבואה, אבל במציאות בכתוב כתוב, הלך לאישה זונה, והביא ממנה שני ילדים, ישוב, לא משנה, שני ילדים, שאלה היא למה? שלמה המלך, ויבואו שתיים זונות אל המלך, דווקא זונות, לא מצאת שתיים אחרות במשפט, ולמה אתה כותב את זה? מה הרעיון? צדיק נוסף זה יפתח הגלעדי, שהוא היה מנהיג, היה שופט. אומנם הוא לא היה בדרגה של... הוא בן אישה זונה. כן, כן. הוא בן אישה זונה. אז ראינו שהיו צדיקים בהיסטוריה התנ"כית שלנו שהלכו דווקא לזונות, השאלה היא למה. מה יש בעניין הזה של זונות עם צדיקים, ולמה זה מודגש, למה זה כתוב, למה זה לא מוסתר? ולמה דווקא שם? כי יהושע אחד לשלוח אותם, אל תלכו לזונות, למה דווקא לזונות? אז ככה, בספרות שלנו, השאלה, האם רחבה הייתה באמת זונת צמרת, או שהייתה מספקת אוכל? אחד הפירושים, הייתה מזינה את העולם באוכל. נחמד. אני הולך לצד היותר קשה, היותר מפחיד, היותר מאתגר. כתוב שהיה קשר בין פונדקאות לבין זנות. זה הקשר שהיה. בילקוט שמעוני כתוב, היא נחשבה לאישה כל כך מינית, שאפילו השם שלה יכלה במספוק מיני. כן. רחב, השם שלה, אם מזכירים את השם שלה, אנשים היו מוכנים קרי. אם רואים אותה בלבד, זה הספיק. היא הייתה אחת מארבע אנשים יפות שבעולם. חוץ מחווה, חוץ מחווה שהיא לא הייתה בת אדם. נמכל בורא עולם, כן. עכשיו, הנה, אמר רבי יצחק, מראה, מסכת זבחים, אמר רבי יצחק, כל האומר רחב, מיד נעשה בעל קרי. גמרא מפורשת. הרד"ק אומר פונדקאי הוא כינוי לזנות. שתיים זונות, נשים זונות. או שיכול להיות שהייתה פונדקאי בעניין של מזון. אוכל. אלא מזון. תזונאית, מזונאית. בתרגום למקרא המקצוע שלה היה פונדקאית. ראשי אומר מוכרת מזונות. אז עוד אפשרות. אני לוקח את האפשרות הראשונה שהרבה חזרים מדברים עליה וזה הצד שאני רוצה לדבר בו. האריזל אומר שלשטן יש צד זכרי וצד נקבי. הצד הזכרי זה סמך מם. סמאל, סמך מם, אל כן, ידוע. הצד הנקבי זה לילית. ולילית זה רחב, בתקופה שלה היא ייצגה את לילית. את השטן בצד הנקבי, והצד הנקבי יותר חמור מהצד הזכרי. ויש לו כוח השפעה שלילי יותר מהצד הזכרי. ורחב היה לה כוח, לכן נקראת רחב, שהייתה רחבה באישיות הזנותית שלה. היא הייתה משהו גדול. שיכלה לבלוע את כל מי שמתקרב אליה. בשיעור הזה גם מלמדים בבית ספר. חובה ללמד בבית ספר. חובה. מי שלא לומד זה לא יודע מה זה תנ"ך. אבל לא, זה לא בכיתה א' ב', זה בכיתה ו'. ה' ו'. אז אפשר לדבר, אפשר להזכיר, אפשר לדבר. להגיד שזונה זה מישהו שעושה מעשים לא יפים, ומדברים על זה. בגלל שלא מדברים, נוער הולך לאיבוד. צריך לדבר, לפתוח את הכל. זה העניין. אבל צריך לדבר על זה. התורה מלמדת אותנו לדבר ולפתוח ולשאול שאלות. אבל זה כתוב בתנ"ך. אם זה כתוב בתנ"ך, אי אפשר להתעלם מזה. אנחנו מחר נקרא את זה בקול רם, בכל הארץ יקראו את ההפטרה, בית אישה זונה ויש כמו שם שמואל, אחד מפרשני המקרא ופרשני המדרש, כן? אומר ככה, דברי המדרש בדבר שלוחי יהושע שנתנו נפשם לעשות, נתנו נפשם לעשות שליחותם, היינו את נפשם ממש, ואפילו את חלקם בעולם הבא, הם הלכו לאישה זונה והסתכנו, בזה שהם יעשו חטא וימסרו את נפשם ויאבדו את העולם הבא. למה? יש להם מטרה. שהרי באו בית רחב הזונה שהיא לילית, הקליפה. מעבר לזה שהיא אישה יפה והכל, אבל היא, מעבר לזה שהאדם בא אליה, הוא גם שואב ממנה כוחות שטניים שגורמים לו להיפרד מהקדוש ברוך הוא. לא פשוט. והאומר רחב רחב, והם בחפצם לעשות שליחותו, לא שגול. אז הוא אומר ש,
הרעיון הוא ששני הצדיקים האלה הלכו לשם, סיכנו את נפשם, מה סיכנו? זאת אומרת, היא הייתה מסוכנת, היא הייתה לילית, היא הייתה שטן, והם הלכו בסיכנו את עצמם למען מטרה שאני לא יודעים אותה עדיין. כי אם המטרה לרגל, הם לא קיבלו ממנה שום מידע על ארץ ישראל, שום מידע לא קיבלו. מה הם קיבלו? תכף להם מה הם קיבלו, זה השיעור. כתוב במסכת זברחים שרחב היה לה קשרים במלכות. רחב הייתה בת 10 שנים כשיצאו ישראל ממצרים, ובת 50 כשבאו לארץ כנען, 40 שנה עברו, 50. והיה לה קשרים עם כל השרים וגדולי המדינה, ולכן באו אליה המרגלים לשמוע ממנה על העם. היה לה קשרים כי אנשי הממשלה היו באים אליה, אבל מעבר לזה שהם באו אליה לנוצש המיני, הישב זה היה מקום מפגש, זה היה הבית קפה קסית של אז. שם ישבו והחליפו דעות, היה שם סופרים והוגי דעות ומנהיגים, ושם אמרו, הביאו דעות על כל דבר שקשור למדינה, אצלה. למה? כי הייתה כוח ממגנט, ועלה וילה גדולה, המון חדרים, ושם היה אולמות, ושם היו שם. כך אומרת הגמרא. רחב נחשבה בין ארבעת הנשים היפות שהיו בעולם, שרה, רחב, אביגיל ואסתר. אוקיי, זה מסכת זבחים. איזה זכויות יש לה? תנא ואליהו זוטה, על פי הספרות המדרשית, מקור שמה הוא שהייתה רחבה בזכויות. זה הפוך, רחבה בזכויות. או, נכון שבהתחלה זה לא מה שנשמע, אבל בסוף יצאו ממנה 10 נביאים בעם ישראל, יש לו להתחתן איתה, באו שעשרה נביאים ביניהם ירמיהו ויחזקאל וברוך בן נריה, ולא פשוט. אז רחבה בזכויות, היה לה 10 נביאים, מגדולי הנביאים בעם ישראל. אז הכוח השטני הזה הפך לכוח נבואי שאין כדוגמתו. היסוד הוא יסוד שטני. אבל כרי שהם הלכו לשם כדי להפוך את הכוח הזה לכוח אחר. אין? באו בית איש הזונה. אבל תכף, אני תכף ארחיב את הנושא הזה. כתוב ברות רבה, לאחר שנתגיירה, נשאה יהושע ויצאו ממנה עשה. למה יהושע בא אליה? גייר אותה. אפשר לגייר כל עד, גם את עמלק. אפשר להפוך אותו ליהודי טוב, לכל הדעות. ויצאו ממנה 10 נביאים כהנים, והם ברוך, נריה, ברוך בן נריה, אבא שלו הוא זה. שריה, מחסיהו, ירמיהו, חלקיהו, חנמאל, שלום, חזקאל, עוזי, ויש אומרים, אפילו לכל דעה נביאה. יצאו מרחב זונה. אז נכון, היא זונה, הם באו אליה, הייתה להם מטרה, להוציא 10 נביאים. ומתי? בכניסה לארץ ישראל. בכניסה לארץ ישראל צריך לקחת כוחות טומאה ולהפוך אותם לכוחות של קדושה. ושיהיה כוח לעם ישראל להיות בארץ ישראל. כי ארץ זה ארץ הגאולה. תכף נדבר על עוד כמה נקודות בעניין הזה של ארץ ישראל. כן, עכשיו, יותר מזה, ירמיהו בא כעונש לעם ישראל. מאיפה הוא בא מרחב הזונה? הוא כעונש, ירמיהו נביא, העונש לעם ישראל. למה? מדרש זוטה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי לכם כי אחרים תחרימי מחיתי והאמורי, והשארתם את רחב ולא החרמתם אותה, ואתם לא עשתם כן אלא בית רחב הזונה, בית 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 כל השאלה היה יהושע. הרי ירמיהו בא שהוא מצא את בני בניה של רחב הזונה, ועושה לכם דברים נסיקים בעיניכם ונציינים בצדיכם, הוא יהיה לכם את האמת, ולכם יהיה לו טוב. אתם לא תאהבו את זה, תשימו אותו בכלא, תרביצו לו, הוא אומר את האמת, אבל לכם זה יהיה לו טוב. לא עזר כלום שאמרת האמת. לא משנה, אבל הוא אמר את האמת, זה רגיז אותם. כל בית המלוכה היה על הרגליים, זה עונש. ככה, כנראה שהם לא הלכו לבדוק דרכי גישה לכיבוש. מראש הם לא הלכו לבדוק את זה. מראש לא בדקו מה ארת השמנה עם רזה יש בעיית, מה מתחזק את זה. לא, זה לא, זה לא היה המטרה שלהם. בכלל לא. זה גם לא כתוב, כן? הם לא קיבלו מבית רחב הזה שום מידע שקשור למודיעין. מודיעין. כן. זה שהיא מספרת שכל עמי הארץ פחדו מפניכם כל הכבוד, זה לא מקדם אותנו למלחמה. זה מידע מודיעיני היסטורי. מה זה עוזר לי? אז הם פחדו. אולי שכבר לא פחדו, לא 40 שנה, אולי הם כאן לא פחדים. המידע הזה לא משרת אותנו, כן? אבל זה כתוב שם. הם צריכים לספר, היינו שם, היא אמרה, אבל זה לא הנושא של השליחות. הנושא של השליחות הוא אחר, כנראה, שפנחס וכלב באו ליהושע לעשות שם מעשה רוחני ולא מעשה פיזי, צבאי, מדיני, מעשה רוחני, כן? ולא ריגול, כפי שאנחנו מבינים, כמו שהיה בספר, בפרשת השבוע שנקרא, עם משה ו... מי אומר את זה? סליחה. מה, את מה? מה שאתה עכשיו מקריא. אה, ריזה. כן. אז ככה, לפי, עכשיו הרב קוק, תכף נראה מה הרב קוק אומר, בהמשך, אני נמצא פה הרב קוק, בשמונה קבצים, אני אקרא את זה תכף, הוא אומר שאם, עכשיו, עד כאן זה היה הקדמה. שאלות שלנו, תשובות אלינו מלא. ככה. רחב מייצגת את כוח הדמיון. הדמיון, תכף נראה מה זה. יש כל מיני סוגים של כוחות בעולם שפועלים בכל מיני תקופות. לדוגמה, הייתה תקופה בהיסטוריה העולמית שכוחות כלכליים, צבאיים, טכנולוגיים, לאומיים, הם מנהלים את ההיסטוריה של העולם. תכף נראה את זה. יש אחד בשם קרל מקס ב-1873, הוא אומר שכל ההיסטוריה העולמית מבוססת על הקו הכלכלי.
הכל נופל וקם על הצד הכלכלי. זאת אומרת, הקו הכלכלי מוביל את העולם. זה צד אחד. יש כאלה שהצד הדתי מוביל את העולם. אני מתאים את כל המלחמות היו רק הדתי. זה מוביל את העולם. יש טוענים שהקו התרבותי, מהפכה הצרפתית, שינתה את ההיסטוריה העולמית. אז זו תקופה שבה הצד התרבותי שינה את העולם. הייתה תקופה שהצד הדתי שינה את העולם. איפה זה נמצא? תן דוגמה, מה הצרפתים שינו את כל העולם? במהפכה הצרפתית, מדינות השתנו, הגבולות השתנו, הסכמי שלום השתנו. מה זאת אומרת? הצד, המהפכה הצרפתית זה הצד התרבות, התרבות הצרפתית בגרמניה, מה? מה רצה לעשות? למשוך את התרבות הגרמנית לכל העולם, וזה מה גרם? לשואה ולכיבוש רוסיה ולכיבוש זה, זה שינה את כל העולם. זאת אומרת, העולם מתנהל על פי תפיסות מסוימות, פעם זה התרבותי, פעם זה הטכנולוגי, פעם. והדתי זה בעיקר לאורך כל הדרך. אבל הדתי היה לו תקופה, תקופתי מהביניים, שאז הכוח הדתי שלט מהעת העתיקה, מנפילת קיסר אוטרומי אחרי חורבן בית שני, כן? עד תקופת הרנסנס, בערך 1,000 שנה. בצרפת. מה? בצרפת זה בערך הרנסנס. כן, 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 כן. התקופה הזאת נקראת תקופה חשוכה, תקופה אפלה. למה? לא היה שום התפתחות, לא יצירתית, לא אומנותית, לא טכנולוגית, שום דבר. היה שם רק דת, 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 זה מה שהיה. לכן זה נקרא תקופת ימי הביניים, תקופה מאוד קשה, כן? הכוח הזה הוא כוח חזק וההשפעה שלו נמצא על פני כל העולם. מה אני רוצה להגיד לכם? מה קרה בתקופת רחב? מה היה שם? אבל הצד הדתי, הדתי, הטכנולוגי, התרבותי והכל, זה מה ששולט בעולם כל הזמן. היום, הכוח ששולט בעולם זה הצד התקשורתי. התקשורת מפילה ממשלות, מעלה ממשלות. לא הצד הרעיוני. לביבי זה לא רעיון, זה מה התקשורת תגיד. זה מה שאני אוהב אותו ובעדו. דונלד טראמפ בארצות הברית, מה התקשורת תגיד? התקשורת זה הצד הדומיננטי הקובע. זה מה שמוביל עכשיו. ומה זה, מה זה, מה זה תקשורת? תקשורת זה דמיון. מה זה, מה זה סרטים בטלוויזיה? אתה רואה משהו ואתה חושב שאתה חלק מהם, אתה רוצה להיות חלק מהם. אבל כשנגמר הסרט, נגמר, אתה חוזר למציאות שלך. זה דמיון. שום דבר לא מציאותי שם. הכל פנטזיה. דמיונות. בסדר? זה הצד. זנות זה דמיון. אתה נהנה באותו רגע, נגמר, אין כלום אחר כך. זה עבודה זרה, כי עבודה זרה מה יש בה? יש בה כלום. יש בה באותו רגע הנאה אינסופית, אתה נהנה מהכל, מהצורה, מהזה, מהזה, ובסוף, לא משנה כלום, אתה חוזר למצב שהיה קודם, תכף ראה את זה. הרמב״ם אומר, הרב קוק אומר, תראו מעניין, הוא אומר, זה נקרא בדורנו, מה שואלת זה הכוח המדמה. כבר אז, לפני 100 שנה, היה עיתונים, והיו סרטים, סרט הנע התחיל אז, והוא כבר ראה את זה, הוא לא יודע מה יש לנו היום, יש לנו גם פייסבוקים, ויש לנו המון דברים, זה הוא לא יודע, אבל ההתחלה הייתה שם, והוא אומר, זה ילך ויגדל, ילך ויתרחב, הכוח המדמה. הוא אומר, כל הקולטורה, קולטורה זה התרבות, הציביליזציה, הזמנית בנויה על יסוד כוח המדמה. הסיפורים, הדרמות, אני בכוונה, הוא אומר, הדרמטורים, הם איזה שחקנים, כן, זה עוד דרמה. כל העוסקים במלאכות היפות, אומנות, ציורים, נוטלים מקום בראש התרבות, והפילוסופיה, הצד השכלי, פוסחת וצולעת. כבר לא השכל עובד. כמה אנשים קוראים ספרים? כמה אנשים קוראים ספרים? יחסית למה שהיה לפני 100 שנה. אנשים רואים סרטים, אנשים רואים אינטרנט על כל המשתמע מזה. אין כבר, הספר כבר לא קיים יותר, לא יודעת מה היהודים. יש להם תורה והם לומדים וזה. לגויים אין כלום. ואין לה מעמד, בגלל שהשכל הנקי הולך ומסתלק. השכל הנקי, מה תופס מקומו? הכוח המדמה. השכל הוא נקי, הוא אמיתי. אבל הכוח המדמה זה הדמיון, הפרוע. מה נותן לך דימון פרוע? סרטים, טלוויזיה, אינטרנט, פייסבוק, זה מה שנותן. וכפי סילוקו של השכל ברוח החוכמה, כן חוטפה יסגה. ככל שהשכל מתמעט, החוטפה גוברת, כי זה הדמיון. כן? וחוכמת סופרים תסרח, והיא רכת ימאסו, והאמת היא נעדרת, ופני הדור ופני הכלב. זה הרב קוק אומר, זה לא המצאה של מישהו, כן? עכשיו זה מתחבר את זה תכף לנושא של המרגלים, כן? כן. אז מה שנוטל את המקום בראש התרבות זה התקשורת. והצד השכלי, הצד הפילוסופי, כן? פוסחת וצולעת ואין לה מעמד. למה? מפני שהשכל הנקי הולך ומסתלק. תופס אותו החלק המדמה. הדמיון, זה מה שתופס. כן? לפי דברי הרב קוק, את התקשורת, התקשורת היא השלטת, ופני הדור ופני הכלב. כן? אני אומר לכם דוגמה את גלעד שליט. מי שחרר את גלעד שליט מהכלא? התקשורת. נכון. התקשורת, השכל הנקי... אומר, לא משחררים אותו, מה פתאום? כן. כואב לנו ילד טוב, ילד חמוד, אבל יבואו עוד 1,000 מחבלים ויעשו 1,000 פיגועים. השכל הלך לצד, והתקשורת,
ידע מי עומד, עומד שם ילד, אביו אבנועם שליט, המון בכי, המון כאב, זה מה שקבע. זאת אומרת, הכוח המדמה. זה לא השכל. היום כבר זה לא עובד. אז עובד בצורה אחרת, אבל עובד בצורה אחרת. גופות הם לא רוצים להחזיר. בסדר, אוקיי, אוקיי. אז שלא מביטים על השכל הישר במציאות, מסתכלים על הכוח המדמה, כן? זאת הבעיה. אז מה שמניע ודוחף, כן? בעניין העיקרי, אצל גלעד שליט, זה היה הילד שנמצא בשבי. זה מה שגרם לנשים לבכות ולכאוב את הלב ולצפות כל יום בטלוויזיה. אם לא היה טלוויזיה ולא הייתה תקשורת, לא היה עיתונות, מי שקובע את זה רק ראשי המדינה, השכל היה שולט. אבל תקשורת באה ואומרת, זה העידן של, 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 של הצד המדמה, כך אומר הקוק, זה ילך ויגדל. הם יקבעו, הם יורידו מלכים, יעלו מלכים, ישחררו שבויים, זה התקשורת, הכל. כן? מי שקבע, אם ביבי ינצח או לא ינצח, זה התקשורת. ואם יתחליט התקשורת שהוא לא יזכה, אז הוא לא יזכה. מה לעשות? הוא יצטרך להתאמץ לעשות משהו זמני וצולע, אבל זה מה שקובע. כן? אז מה עושה הדמיון? פורט את הגבולות של השכל הישר, ומגיע למחוזות שהוא לא, בכלל לא חלמנו עליהם בכלל. זה הדמיון, למה? כי זה כלאם פאדי, אין שם כלום, זה ריק. אז הפריצה מעבר יכולה להיות, הפריצה מעבר יכולה להיות דבר אסון, כמו שאנחנו רואים בתקשורת, ויכולה להיות גם דבר חיובי. השאלה, אל אתה מנתב אותה. כי זה טוב שיש דמיון, זה טוב שיש פריצה של, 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 של זה. למה? כי מי עושה את זה? הנבואה עושה את זה. הנבואה זה דמיון. הנבואה זה כוח המדמה. אנחנו מכירים פסוקים, שימו לב. בהושע, ודיברתי אל הנביאים, ובאנוכי חזון הרביתי, וביד הנביאים אדמה. הדמיון מופיע בחז"ל. הנבואה כולה דמיון, אבל דמיון עם גבולות שהם פורצים, אבל מגיעים למשהו, ליעד. בתקשורת או בעולם שהוא לא בצד דתי, יש דמיון, אבל הדמיון מוביל לכלום, להרס. אז הדמיון הוא טוב. אם נוכל לנצל אותו ולתעל אותו למה שצריך, הנבואה הזה. יש עוד פסוק בשמואל א', לפנים בישראל כה אמר האיש בלכתו לדרוש אלוהים, לכו ונלכה עד הרואה. מה זה הרואה? מי שמסתכל לעתיד. רואה את הדיב, לא רואה את המציאות, רואה את משהו בעתיד. יחזקאל, בן אדם צופן את עתיך לבית ישראל. זאת אומרת, הנבואה זה דמיון. הדמיון מודרך אבל. מודרך על ידי השכל. הנבואה זה דמיון שמודח על ידי השכל, ואיתו אפשר להגיע למחוזות אינסופיים. זה פריצה, אבל פריצה למקומות חיוביים. דמיון שהוא לא מודרך, הוא נשאר בגבולות האדם, בגבולות הדמיון, ולא עובר לשכל. התאוות שלו. כן, ולכן זה מוגבל, ולכן זה נזק. לכן זה נזק, כן. אז ככה, אחד השמות בחלל העבודה זרה זה זנות. כתוב אישה זונה, ומצח אישה זונה היה לך. כך כתוב, זה מצח אישה זונה, זה עבודה זרה. למה? אנחנו מכירים את המושג עבודה זרה בזנות, אשר אתם זונים אחריהם. זה לא אישה זונה. עבודה זרה היא זנות, כי אתה נוהה. מה זה זונה? נוהה אחרי, הולך אחרי, זה אישה זונה. אז עבודה זרה. אז מה זה בעצם זנות? זנות זה תענוג שהוא לא מביא לכלום. להבדיל מנבואה, זה תענוג שמוביל להמון דברים. דמיון שמוביל להמון דברים. כן? יש בזנות רק תענוג. מעבר לזה, כשזה נגמר, נגמר הכל, אין שום דבר. כן? שאותו אלעזר בן דורדאיה, שהיה, הכיר את כל העבירות שיש בעולם, ואמרו לו, תשמע, יש אישה אחת בקרחי הים, שהיא לוקחת כך וכך זהב בשביל לבוא אליה, צריך לעבור שבעה נהרות בשביל להגיע אליה. הוא אמר, את זה אני אתחייב לכבוש. הלך והגיע אליה והכל, באמצע התשמיש, אמרה לו, יש לך ציציות היהודית, אתה לא מבין, אתה יודע מה אתה מחליף? אתה מחליף אותי שאני כלום. בדבר שהוא נצחי, עזב אותה והלך וישב בשני הערים גובים ואמר, בקשו על הרחמים, שם ראשו בברכה וגעה בברכה עד שיצא נשמתו. למה? הוא הבין שזה דמיון שאין לו תכלית, אין לו בנייה, יש לו רק הרס. אז זה תענוג באותו רגע, אבל זה נגמר. אבל כשאתה נמצא בדמיון של בורא עולם, להבדיל, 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 אתה נמצא בדמיון שיש לו עתיד ויש לו עולם הבא ויש לו... ציטייתו אומרת לעד. זה העניין. לכן הנביאים זה משהו עתידי, זה לא משהו שהוא נגמר, זה ההבדל. אז דוגמה, יש הנאה בחיי משפחה, חיי משפחה. למה יש הנאה? יש קודם כל הבעת אהבה, הנאה שיש בן זוג, זה הבעת אהבה. ודבר שני, היא מאחדת בין אנשים, מקשרת, היא בונה משפחה, היא בונה עתיד. לכן כתוב, בניין עדי עד, זה אהבה ביהדות, כן? זה ההבדל. כן? הזנות מבטאת את הצד הפיזיולוגי של האדם. לא את הצד הדעתני, הרוחני.
אתה אנטיזיולוגי, וזה נגמר. זה דמיון שהוא נגמר. זה העניין. תכף נגיע לרחב, אני עכשיו. אוכל לדוגמה. אותו דבר באוכל. אנחנו מכירים היום מאכלים שהדבר הכי יש בהם זה טעם. טעים. שום דבר תזונתי אין בהם. שום דבר שנותן לגוף משהו אין בהם. תאכל ביסלי, תאכל ביסלי כל יום אתה תמות. ביסלי הוא טעים. תאכל אחד בשבוע. אבל כשאתה אוכל רק ביסלי, אתה אוכל רק טעם. אין שום דבר שמזין את הגוף. זה דמיון שלא עובד על ידי השכל. זה העניין. היום אתם יודעים שאתה יכול ליצור מכל דבר טעם תפוח, טעם בננה, טעם, טעם, טעם. אין זה שום קשר לא לבננה ולא לתפוח ולא שום דבר אין קשר. זה רק טעם. והטעם זה הדמיון המוטעה. זה בדיוק העניין, כן? אוכל טעים, מאוד כיף לאכול אותו. אבל אין לו שום ערך תזונתי. לא נותן לגוף שום דבר, כן? והקדוש ברוך הוא נתן לנו חסד שהמאכלים הבסיסיים שיש לנו, יש בהם גם טעם וגם איכות. וגם אתה בונה משהו. אתה אוכל תפוח עץ, יש בו טעם, אבל אתה גם, זה מזין אותך. אתה לוקח איתה, עושה מן הלחם, יש בה טעם, וזה מזין אותך, כן? אבל היום, בתרבות שלנו, לקחו את כל הדברים ועשו מהם רק טעם, וניקו את האיכות שיש בו, כן? ולכן צריך מאוד מאוד להיזהר, כן, הבשר הוא לא בשר, הביצים זה לא ביצים, אבל קחו לכם דברים שהם נטו טעם, כן? זה בדיוק כמו זנות. הזנות זה נטו טעם, אין בו שום דבר עתידי, שום דבר שמוביל לשום דבר, כן? כן. אז ככה. האנושות הצליחה לייצר טעם טוב ללא שום ערך. זה העניין. כן? זה הרעיון של עבודה זרה. עבודה זרה, מי שיודע, מי שעבד עבודה זרה, כתוב, תכף אני אצטט כמה דברים, אמרו, אין כמו ההנאה של עבודה זרה. אין כמו ההנאה, זה ההנאה האידיאלית שיש. כמו שהחזיר, חזיר עשו לאכול אותו. מי שאכל חזיר אומר, זה הבשר הכי טעים שיכול להיות בעולם. אל תאמר הוא לא טעים. תגיד, טעים אי שבי, אבל הוא אסר עלינו. הדברים האלה הם טובים, הם טעימים, אבל הם לא תכליתיים, אין בהם שום דבר, זה דמיון, הכל דמיון, כן? זה טענו גדול לעבוד עבודה זרה, והסיפור הידוע עם נשה ואביי, מכירים את זה, כן? רב אשי גמר לימודו בעניין שלושה מלאכים שהיו בעם ישראל, ואמר מחר נפתח בחברנו, שלושה מלאכים שעשו טעויות, ואחד מהם זה היה מנשה, בא אליו נשה בחלום ואומר לו, קראת אותי חברך, אני לא חבר שלך ולא חבר של אבא שלך. מי אתה, מה אתה רוצה ממני בכלל? נשה, רשע גדול היה, כן? אומר לך, יודע אתה באיזה מקום בפת בוצעים המותים? בוא נשאר אותו שאלה, אתה אביי, גדול ישראל, אתה אמורה גדול. תגיד לי, מאיפה בוצעים את הפת? מאיפה? יש את השנקים, מאיפה בוצעים? וישיבו, אני לא יודע. אנחנו יודעים מהסיפור הזה. מי אמר לו, זה מנשה? אותו רשע גדול, כן? אמר לו, אינך יודע זאת, ואתה קורא לי לחברים. אנחנו חברים, תגיד לי. אם היינו חברים, היית אומר לי, מאיפה? אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע. לאביי, אחד מהאמוראים הגדולים ביותר שהיו לנו. הוא היה יתום דרך אגב, השם שלו אביי, אשר בך ירוחם יתום. גידל אותו, רבה גידל אותו, כן? קרא לו אבא. רבה גידל, אבא, אבא זה רבה, כן? ולימדו, ביקשו, אביי ביקש ממנשה שילמד אותו ואת הדרשה, והוא אמר לו שבמקום הקשה שנקרא בתנור, מהמקום הקשה. איפה זה? מהחלק השרוף. שאל אביי את מנשה, אם אתם כל כך חכמים, בארמית, אי חכמיתו כולי היי, למה עבדתם עבודה זרה? איך הוא תעסק עם שטויות? עם שטויות! אתה חכם כל כך גדול, מנשה, איך עבדת להיות פושע גדול? אמר לו, ישיב אותי תשובה מדהימה. אם היית שם, היית איתי, היית מגביה שולי גלימתך, שלא תתקל בה ותיפול, ורץ אחריי לעבוד עבודה זרה. אתה לא יודע, זה תענוג זה לעבוד עבודה זרה. זה טעם, למה? כי זה טעם נטו. זה טעם נטו בלי שום התחייבויות, בלי שום דבר. מה זה? לא יודעים. אבל עבודה זרה אמיתית, לא כמו היום. גם אם יש עבודה זרה, כן? מי שיראה אנשים בפאבים, יש להם כוס בירה על השולחן, לא שותים ממנו, הם רוקדים כל הזמן. אין להם זמן לשתות. הם נהנים מהיחסה, מהחושך, מהדברים המגעילים שיש שם. הם לא שותים ולא אוכלים. זה הנאה צרופה ש... אבל זה רגעי. הוא יוצא משם, הוא שיכור יוצא. לוקחים אותו עם אלונקה הביתה. ואז פירוק המשפחה, המשפחה לא קיימת בכלל. אבל זה טעם לעכשיו, בזמנו, לאותו רגע. למחר אמר רב אשי, לא נפתח בחברנו, נפתח ברבותינו. ואז דיבר על מנשה, שהוא הרבו. זאת אומרת שהעבודה זרה זה דמיון מפותח מאוד, שאין לו תכלית, אין לו עתיד, אין לו כלום, זה עבודה זרה. אישה זונה, כשאדם בא אל אישה זונה, הוא טועם טעם מדהים. אבל ברגע שהוא יוצא משם, הלב שלו דופק 50,000, לא בגלל שאשתו תראה אותו, בגלל שזה לא משאיר כלום. זה אין זה שום... כלם פאדי, אין זה כלום. זה באותו רגע. כשאוכל תפוח עץ, אתה טועה ואתה נהנה מהתפוח עץ, אבל הגוף מקבל בנייה, הגוף נבנה.
יש זה עתיד. זה דמיון, זה הטעם הוא דמיון, אבל דמיון שיש לו עתיד, יש לו בנייה של משהו. בחיי משפחה, כשאדם בא עם אשתו, אז יש הנאה, אבל הנאה שיש בה אהבה ובנייה וקשר וילדים ומשפחה. זה ההבדל. אז רחב הזונה הייתה רחבה, במה, בטעם. ושום דבר לא היה. ומי לא בא אליה? כי זה טעם שני, רחב אחד מהאנשים היפות ביותר בעולם. מי לא בא לשם? הטעם היה מוגזם, היה שופע. ואז זה נגמר. המרגלים באים לשם כדי לגמור את הדבר הזה ולהביא את הכוח, זה כוח, היה כוח סתני, לילית, לילית. את הכוח הזה לתרגם לדבר חיובי, בכניסה לארץ ישראל שעם ישראל יהיה לו דגם של מה זה טעם אמיתי, מה זה דמיון שיש לו עתיד. מאיפה הם ידעו על זה? נביאים, שתי דברים צדיקים גדולים, כלב. כלב בן 80 היה. הם ידעו בדיוק איך זונה מנהלת את העסק. ידעו שרחב הזונה, יש לה מידע כנראה. רוח הקודש, אני יודע מה, ידעו. אבל זה פחות מעניין, כתוב שאתה זונה. וחז"ל אומרים, והרב קוק אומר, ושם שמואל אומר, אין דרך אחרת. הם לא באו שם למצוא מידע, הם לא הביאו שום מידע. זה הדבר היחיד שיש. וזה חז"ל אומרים את זה, זה פשוט. אז בעבודה זו מגיעים לריגושים אינסופיים, אקסטזה, לא רגילה, כן? אז ההנאה של עכשיו, עכשיו, כאן ועכשיו ומהר, זה הרעיון של, של הכוח המדמה שאין לו אלו עתיד. אבל אם תסתכל אצל הגויים, כנסייה, יש בה דברים מדהימים, יש בה המון זהב. זה הנאה צרופה. יש בה המון תמונות. ומי הציירים שם? ציירים זה גדולי עולם הציירים שם. זה גדולי עולם. יש שם ציירים, כתבתי את זה פה, קודם כל, מנגנים שם יצירות של באך, מוצרט וכו'. יש שם תמונות של ציירים גדולים, של רפאל, לאונרדו דה וינצ'י וכו', תמונות שוות. מי שבא לכנסייה, מזדהה עם אותם ציירים, מזדהה עם אותם יצירות. וזה הנאה צרופה, והוא יושב שם, יש מוזיקה, ויש זהב, יש קטורת, ויש הכל. מדהים. זה הנאה אמיתית, אבל זה הנאה של עכשיו, שהיא נגמרת. אין בזה, אתה לא יוצר שום דבר עם זה לעתיד שלך, של ילדיך. אתה בעצם מעביר להם את ההנאה הזאת הלאה. אותה תאווה אתה מעביר להם הלאה. אז גם לנו יש דברים כאלה, גם לנו היה בית מקדש, להבדיל להבדיל. היה שם גם כן פסלים, היה שם כרובים, והיה שם גם מוזיקה, הלוויים ניגנו שם בלי סוף, והיה שם קטורת כמו אצלהם. אבל אתם זה מוביל למשהו, חיי נצח. אבל את הכרובים אנחנו לא ראינו. עזוב, היה במקדש. כן, אבל ידעו, אנשים לא ראו את זה. ידעו שיש כרובים? אני ואתה היום עודים אחרי שלושתם שאני יודעים שיש. זה מספיק. אז היה פסלים בצורה של כרובים, אבל היה. למה? כי במקום של קדושה, יש עניינים של יופי. בוא ניקח היום בית כנסת, מה יש? מה יש לנו פה? אין לנו לא זהב, אין לנו כלום. מקום נחמד. ויותר מזה, כשבא שליח ציבור לנגן קצת, משתיקים אותו. נו, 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 קדימה, החמין, כן? שם זה לא ככה, יש לנו שעות לשמוע את המוזיקות, לא את התמונות, כן? אז זה הכוח המדמה. ואצלנו הכוח המדמה הוא כוח שמוביל, גם הוא מעט, הוא מוביל למשהו הרבה יותר טוב. זה ההבדל בין עבודה זרה לבין היהדות, כן? אתם יודעים ש... ההבדל בין פסל, כן, לבין אדם, לפסל יש עיניים כמו האדם. הוא נראה כמו אדם. הוא נראה כמו אדם. יש לו עיניים, יש לו ידיים, יש לו הכל. פעם אחת מישהו מספר שהוא נכנס למוזיאון השעווה, הוא אמר שלום לשואל בכניסה, הוא לא ענה לו. הוא אמר לי, איזה שחצן זה? הוא אומר, מה זה פסל? זה לא בן אדם בכלל, מה אתה רוצה ממנו? הוא כל כך דומה לאדם שהוא חשב שהוא לא עונה לו. בן אדם, כן? זה העניין. אז ככה, בעבודה זרה, עבודה עצמה היא המטרה. ביהדות, עבודת המקדש או עבודת הקודש היא לא המטרה, היא אמצעי להגיע אל בורא עולם. סליחה, מה התכוונת שעבודה זרה היא המטרה? אין מעבר לעבודה זרה שום דבר. לא, הם באים לבקש פרנסה, הם באים לבקש דברים כאלה, חתונו, הכל מדברים יותר. אבל זה עדיין משהו נמוך. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא לראות אותו, להיות בקרבתו, לזכות להיות במחיצתו, ואז אני אביא לך את מה שאתה רוצה. המטרה שאומרים, סלח לנו אבינו, או התפילה על הפרנסה, זה לא הפרנסה. זה אנחנו מבקשים על עם ישראל פרנסה, וכתותם פרנסה יש כוח לעבוד את הקדוש ברוך הוא. זה אמצעי להגיע לבורא עולם. הכל זה אמצעי להגיע, אבל המטרה זה היעד הנכסף, בורא עולם. אצלם לא. המטרה, זה העבודה של עצמה. להיות שם, לשמוע, לראות את זה, לבקש, אבל הכל זה בעולם הזה. אין משהו מעבר, אין משהו פורץ כמו אצלנו שמגיע לעולמות אחרים, כן? עולם המדיה אותו דבר, קולנוע, טלוויזיה, כל אותו דבר. זה עולם שמתאר משהו שהוא נגמר, הוא איננו, הוא לא קיים, כן? לכן אנשים אוהבים מאוד לקרוא רומנים, לקרוא סרטים, לראות סרטים, טלוויזיה, אינטרנט, למה? מביא אותם למחוזות שהם לא חשבו עליהם בכלל.
אבל הם שוכחים שהמחוזות האלה לא מביאו אותם לכלום. זה מביא אותם לאותו מחוז, נגמר, הוא סוגר את הטלוויזיה, נגמר הכל, אין שום דבר. הם, אתם יודעים שהמדמיינים הגדולים ביותר זה הילדים. הילדים, סרטי ילדים, ספרות ילדים, כל מיני סיפורים על דמר שהלך על הראש, והם אוהבים את זה, דמיון, דמיון פותח, כן? אבל גם מבוגרים אוהבים דמיונות. הרי פוטר, איזה מבוגר שסופר בסרטים האלה לא נהנה מהם, הכל דמיון, דמיונות. הדמיון, האדם מטבע אוהב דמיון. השאלה אם אתה יודע שזה מתעל אותך לאיזשהו מקום, או שזה... לכן התקשורת זה הכוח המדמה, הארסני ביותר שיכול להיות. זה הכוח של ימינו, זה המציאות. והמציאות הזאת של התקשורת בימינו, זה מציאות שמביאה לפירוק העולם. משפחות נהרסות, כן? זה ידוע, השחקנים, שהם אבי אבות הסרטים והמדיה, מה קורה אצלהם שם? כמה גירושים יש? אם בכלל יש נישואים? כן? שום דבר לא אמיתי, יש שם גם דומיניות, יש שם המון דברים שאנחנו לא מבינים אותם, זה, כי זה לא אמיתי. אם זה לא אמיתי, שום דבר שם לא אמיתי. ביהדות, לומר, תבדוק כמה מתוך אנשים שומרי תורה ומצוות, יש גירושים, תראה, יחסית, אין בכלל להשמות בכלל. כן? יש, זה עולם אחר לגמרי. כן? והתרבות הזאת, חום זה שהיא מביאה כלום לעולם, מביאה כלום, נכנסה לבתים מכניסה דברים שהם לא אמיתיים, שהם אינסטנט, שהם כאילו, היא גם גרמה לשתי מלחמת עולם גדולות מאוד במאה השנים האחרונות. זה התרבות הזאת, תרבות של השליטה ושל המדיה וכל, זה מה שהביא, מה הוא הביא? הם תולדות ראשונה ושנייה, נהרגו מיליונים של בני אדם, על מה? על מה? על תפיסה לא נכונה של העולם, על דמיון מפותח שאין לו סוף, שאין לו עתיד, זה העניין, כן? זה הכוח המדמה, זה מה שמייצג את רחב הזונה, היא ייצגה את הדבר הזה, את הדבר שהוא אינסופי, שהוא סופי, הוא טעים, הוא טוב, הוא יפה, הוא הנאה, אבל לא מביא לשום מקום, זה רחב הזונה. הכוח נמצא אצלה, עיקר הכוח נמצא אצלה, היא הייתה מספר אחד ביריחו, היא הייתה מספר אחד בהינת הכוח המדמה, ואותה צריך לתפוס ולהוביל אותה למקום שצריך להוביל אותה, שעם ישראל ילמד ויצמיע מתוך כוחות כאלה, כי זה הבסיס לכוח הנבואה. זה הבסיס לכוח הנבואה, למה? כי הנבואה זה דמיון. והרי כתוב שתכף אני אראה מה אומר על זה האדמור, כן, תראו, כתוב ככה, מסכת סבכים כתוב, ולא קמה עוד רוח באיש, ככה היא אומרת. אפילו הקשור, מאיפה היא יודעת, דאמר מר, מאיפה היא יודעת, שכל יריחו פחדו מעם ישראל, היא אומרת, דאמר מר, אין לך כל שר ונגיד שלא בא את רחב הזונה. ואמרנו את זה, כן? עכשיו הוא אומר, אותו דבר, כוח המדמה כמו שהיה את רחב הזונה, יהיה בעזרת השם בעתיד לבוא. מה כתוב? אצלה כתוב ישיבות הממשלה היו אצל רחב הזונה, באו אליה כל גדולי העולם, כל גדולי זה, איפה? בבית בושת שלה, שם זה היה. אבל בעתיד לבוא, לפני ביאת המשיח, זה מה שיהיה בעולם. מסכת סנהדרין כתוב בעקבות משיח, חוץ פייסגה, היוקר יאמיר, הגפת טמפריה, היוקר, היין ביוקר, מלכות תהפך למינות, ואין תורה, בית ועד יהיה לזנות. מה זה בית ועד? מקום שמתכנסים שם, בית בושת. זה יהיה מקום, בית הוועד, שרים בממשלה יבואו, במקום שיש זנות. זה יהיה עתיד לבוא, כן? אבל למה? כי משם יבוא האנטיתזה של זה, הנבואה, שהוא דמיון, אבל דמיון מודרך על ידי השכל, כן? ולכן הם לא הלכו לא לסנדלר, ולא לחיית, ולא לאופה, הם הלכו אליה. כי אצלה יש את מה? את הריכוז של הכוח. לא אם לכבוש או לא לכבוש, אלא לשאוב ממנה, לשאוב אותה ואת הכוח שלה, ולהביא את זה לעם ישראל. לכן הם הלכו לשם, כן? בקיצר, אתה מציע לנו לפתוח משהו כזה. מה? עסק כזה. יש כבר. עוד אחד. לא, תהפוך את זה לכוח קדושה. יש את זה כבר. לא פשוט עסק. אדוני, ארז היה באילת. ופה מישהו אמר כשיום ראשון שהוא נסע, אילת, זה. אילת הפך להיות מקום של תורה. יש שם כוללים. אני חושב שזה אני, אתה יכול להגיד בשקט. לא משנה. יש שם מקום של תורה, אבל לדמן, הפכו את הכוח המדמה הזה, את החוף ים, את הנודיסטים, את כל הזבל שיש שם, יש שם עדיין. אבל יש שם גם כוח נגדי. זה עקבית המשיכה. כן? בלוס אנג'לס, לא האמנתי. בלוס אנג'לס, נו. לס וגאס. לס וגאס, יש שם שיעורי תורה, יש שם, כן, יש שם כוללים. יש שם, בטח שיש שם. היינו שם באחד מהם, אכלנו שם צהריים. קבוצה של איזה 20 חבר'ה צעירים שגרים שם, גרים, עובדים בארצות הברית, אבל הם גרים בלס וגאס, אנחנו פה כדי לקדש את המקום. אנחנו הנגד, אנחנו באים לטהר את רחב הזונה. זה בדיוק העניין. כתוב במקום המקדש, במקום המשפט שם הרשע, במקום הכי יוקרתי שטראמפ יש לו שם בתי מלון שכל אחד שווה את כל מדינת ישראל, שם באים לתאר את זה, זה ידוע. אז הוא אומר האדמור הצדיק, הצמח צדק, הוא אומר,
מה יהיה בזמן הגאולה? בזמן הגאולה הנבואה תחזור. ויתרה מזאת, תהיה התגלות עצומה של רוח הנבואה שתחול לא רק על יחידי סגולה, מורה ממעם, אלא על כל ישראל. לא יהיה רק ירמיהו, יחזקאל, גד, חוזה, גד, לא, אחיה שלו, לא, זה לא יהיה בודדים. כתוב, כך נאמר, על כל עם ישראל תהיה רוח קדושה. כולם יהיו נביאים. הנה כתוב ביואל. והיה אחרי כן, ספר יואל, אשפוך את רוחי על כל בשר, מעם ישראל, וניבאו בניכם ובנותיכם. יבוא אליי נכד בן שלוש ויגיד לי, סבא, אתה יודע שראיתי ברוח הקודש, שבעוד 30 שנה, כן, זה מה שכתוב כאן. במדרש כתוב, אמר הקדוש ברוך הוא, בעולם הזה יחידים יתנבאו, אבל העולם הבא, כל ישראל נעשו נביאים. איך מכינים את הכוח שכל עם ישראל נביאים? צריכים לקחת כוחות של טומאה ולהפוך אותם לכוחות של קדושה. אז זה דבר שאנחנו לא מבינים אותו. מעניין, למה דווקא עכשיו, כשעם ישראל נכנס לארצו לפני 1948, הנושא של התקשורת פרח מהם קידום, כלומר הוא לא היה ככה. עם ישראל מגיע לפה כדי להכין את העולם היהודי לכוח המנבא, לכוח המדמה, צריכים שמה? שיהיה תקשורת טובה. התקשורת תפקידה, התקשורת על כל סוגיה, לא צריך לזרוק אותה. אני לא אומר שתצפה בה. ואם תצפה, בדבר שאתה יכול להשתמש בה לטובה, אין שום בעיה. אבל התקשורת הזאת מביאה אותנו למה? למשהו שדומה לנבואה. ואז כשתבוא הנבואה, היא תבוא על בסיס שמוכר, שידוע, כוח המדמה. בתימן לא ידעו מה זה כוח המדמה, לא ידעו שאפשר לראות דברים שנמצאים בארצות הברית, שאפשר לראות סרטים שהם, לא היה דבר כזה, אבל היום יש את זה. ובצורה רחבה מאוד זה הולך וגדל. עוד מעט אתה מפה, רק תגיד משהו בבית שלך, אתה יכול להדליק את התנור. מישהו חשב? אבל זה הנבואה, מה הנבואה? חזקאל ניבא עכשיו על מה שיהיה ב... אמר פה, מה שיהיה בעוד 5,000 קילומטרים פה, או ב-5,000 שנים פה. זה מה שהיה. זה כוח הנבואה, מדמה. אתה נמצא פה ואתה עושה דברים שם. מה יש היום? שאלה אס-אמסים לארצות הברית, מה הבעיה? נו, זה לא משהו שמזכיר את הנבואה, אבל השתמשו בזה לתיאוריה חיובית, וכל עם ישראל נביאים. מעניין, זה כוח המדמה, זה המדיה. אז זה מה שהרב קוק אמר. הוא אמר, צדיקים גדולים דווקא הולכים אל הכוח המדמה. יהודה הולך אל הכוח המדמה, ויפתח אל הכוח המדמה, וכלב יהושע אל הכוח המדמה, מכיוון שרק משם יש סיכוי שיצמח כוח נבואי בעם ישראל. ורק הם מסוגלים, רק צדיק גדול יכול להיות במקום כזה ולא ליפול. רק צדיק גדול יכול להיות רחב הזונה וישכבו שמה, מה כתוב אצל בועז? ותבוא בלט ותשכב מרגלותיו. אולם זה לא זנות, אבל זה נשמע כמו זנות. אבל רק בועז מסוגל לישון כל הלילה ולא לגוע בה. כי יש לו ערך, יש לו משהו עתידי, מפה יוצא מלך משיח, אז הכל בקדושה, הוא ילך לגואל ויגיד לו, ויהיה מסודר, ויהיה חופה וקידושים באולמי... אז נשכח גם בין כמה הוא היה באותו זמן. אדרבה. הוא נפטר באותו לילה, לא? אבל הוא הביא את הילד חבל לזמן, כמו בעוד 18. אתה רוצה, אין שום בעיה. כן, זה מה שכתוב, כן? אדם שהביא 60 ילדים, זה כנראה שיש לו כוח, פריון, שאין כדוגמתו, 60, 30 בנים, 30 בנות. וגם בגיל 80, מי שאלה, אתה יודע, מישהו בשם סבתן בקריית משה. הייתי ילד, כולם מתו, לא מסכים. כולם מתו. אני אומר. אבל דיברנו על זה. תגיד, עזרא אמר ש... המדרש אומר. ידעתי את זה גם מהספרים האחרים. לא ממני. אני יודע שלא ממני, בטח שלא. גם אני לקחתי מאותם ספרים, דרך אגב. העתקתי משם. זהו, אז לדעת מה האיזון הדק בין הכוח המדמה החיובי לכוח המדמה השלילי, זה לא פשוט. צריך להיות צדיק בשביל זה. לכם צדיקים גדולים הולכים לזונה, ולא סתם זונה, אלא המאסטר של הזונה. למה? כי מהכוח הזה, מה? צמרת. צמרת, כן, כן, זונה צמרת בדיוק. תראו שאני אגיע שם, אני אגיד לכם, תראו, אבל יוסף התחתן עם מדונה. אתה יודע את זה. אבל תחשבו טוב רגע, וזה לא רחב וכלב ופנחס. הרבה פחות. אתה יודע, יוסף, זה לא כלב בניפונה. אבל תראו שאתם אומרים, אנשים נחרדים, מה אתה מדבר, מה? כן, זה להפוך את הדבר הזה שנקרא מדונה, שהיא כוח אימתני מבחינת הסתניות שיש בה, ולתרגם את זה למשהו חיובי. לא יודע מה שהיא באה פה, כמה הכנות, התקשורת, חודש שלם דברת על מדונה. וזו באה עשתה מאיתנו צחוק, ועשתה שיר שאין לו התחלה ואין לו סוף, והיא עצרה משם, והיא נשארה מדונה. זה כוח סתני, זה לילית. לקחת ותרגם אותה לשפת הקודש, זה דבר גדול. זה מה שיהיה בעתיד לבוא, הכוח הנבואי, האיזון הדק. אז לצעות שם ולא ליפול, רק צדיקים יכולים להגיע לשם ולעשות את המעשה הזה. כן? אומרים שטוב, בדרך כלל אדם מחפש אישה יפה. בדרך כלל. אלא כן הוא יצא מבריעקב, הוא יצא טיפול. אבל אישה יפה, למה? הוא מניח, בתת מודע שלו, או לא, בעל מודע שלו, אישה יפה בדרך כלל היא טובה, צריכה להיות טובה. כן? אבל הוא לא יודע שכל טוב הוא יפה. אבל לא כל יפה הוא טוב.
זה אנשים לא יודעים. כי נוח לחשוב שיפה הוא טוב. לא אומר שיפה הוא לא טוב. לא כל יפה הוא טוב, אבל כל טוב הוא יפה. אני פעם שאלו בחורה צעירה, תקשיב טוב, למה את לא מתחתנת? אני מחפש את בחור חתיך. אמרו לה, יודע שכל חתיך יש כמה חתיכות? לכל חתיך יש כמה חתיכות. אז הוא לא יש שאלה רק, זה לא הנקודה, זה לא הנקודה. כן. אז זה, ולכן, האריז"ל אמר את מה שהוא אמר, שם שמואל מביא את זה, הוא אומר שאותו כוח שטחי של כללית בולע את האדם, מוחק אותו, הוא לא קיים יותר, זה שיערי שם. והמרגלים הלכו לשם כדי לא, לבקר את צרכיו, כדי להוציא מן את המידע הזה שיעזור בכיבוש יריחו. ההליכה לשם הייתה להוציא את הניצות האלוקי שטמון ברחב בתוך קליפה של השטניות. הם הלכו בשביל רחב, כן? הלכו לכוח הגדול, העצום הזה, זה היה שווה. איך יודעים? יהושע מתחתן איתה. יהושע לא היה מתחתן, הוא לא היה מגייר אישה שאין סיכויים שהיא תגיע למה שהיא תגיע. הוא ידע שמפה יצאו 10 נביאים לעם ישראל שישנו את ההיסטוריה של עם ישראל. בכניסה לארץ ישראל, המגלים מבינים שהולכים לרחב הזונה. כדי שארץ ישראל תהיה מושתתת על כוח מדמה חיובי, צריכים לעשות משהו, זה הריגול. זה לא לדעת איך כובשים, ידעו שמורון יעזור, לא תהיה בעיה, יהיו שופרות והחומה תיפול. הלכו לקחת את הכוח הזה, ללמוד מהכוח, לגייר את הכוח הזה ולרתום אותו אלינו. שבת שלום, ברוכים תהיו.